עכשיו, לקראת סיום, אנחנו רוצים לציין אישה שאנחנו לא פעם ראינו אותה כאן, גם בתוכנית הזאת, גם ברשת הזאת. אישה מאוד מאוד מיוחדת שבזכותה ובזכות החברים שלה, אז בעצם כולנו נמצאים כאן. אולי נשמע בעצם דברים שהיא אמרה, היא נפטרה לפני כחודש, נעמי עורב, נשמע דברים שהיא אמרה, ואז נדבר עליה קצת. היו חלומות להקים מדינה ותהיה מדינה, ואני חשבתי שתהיה מדינה יותר טובה מכל המדינות בעולם, שהיות ואנחנו יהודים סבלו וזה וזה, אנחנו נדע איך להתייחס לאחרים. מסתבר שזה לא ככה, וזה מה שקשה לי, כן? שאנחנו לא יודעים להתייחס לאחרים. לא חשבתי שאתם תהיו בצבא, והנה אתם בצבא, והנכדים שלי בצבא, ולא כל כך חושבים על המדינה, על הארץ. כל אחד חושב על עצמו, חושב על ביתו. יש גם משקרים, מזייפים, והכל על חשבון. הם לא מתביישים. זהו, מצד אחד אני רוצה לחיות עוד הרבה שנים לדעת מה יהיה פה, מצד שני לא אכפת לי עכשיו כבר למות, וגמרנו. כן, אז זאת נעמי עורב, וביתה תמנה נמצאת איתי כאן באולפן. שלום תמנה. שלום אסף. אז בוא נספר ככה בכמה משפטים סיפור חייה של אמך, שנוגע למדינה הזאת. היא בעצם הייתה מלוות שיירות, נכון. לפני קום המדינה, נכון? לוחמת פלמ"ח, היא בעצם התגייסה כשהייתה בת משהו כמו 17? לא, היא הייתה בהגנה בגיל 12, התגייסה להגנה, או גייסו אותה להגנה בגיל 12 בערך, 13, משהו כזה. אחרי התיכון היא הצטרפה לפלמ"ח והייתה בהכשרה בגניגר. אז הנה, אפילו את זה שהייתה בהגנה, אני שוחחתי איתה כל כך הרבה פעמים, גם על השירות הצבאי שלה, גם על סיפור החיים שלה, והיא אף פעם לא סיפרה לי שהייתה בהגנה. בכל אופן, מה שהיא מספרת, כשצרפו אותה להגנה, היא הייתה צריכה להחזיק רובה ביד אחת ולהישבע, ושאלו אותה אם היא מוכנה למות בעד ארצנו. אז היא בגיל 12 או 13, אני לא זוכרת בדיוק, נניח 13, היא אמרה שהיא לא רוצה למות בכלל, והחזיקה את הרובה בשתי ידיים, ושאלו אותה למה, אז היא אמרה, זה כבד לי, הרובה כבד לי. ואז היא התגייסה לפלמ"ח, הייתה מלוות שיירות, ובאמת כמעט מתה בעד ארצנו, נלקחה בשבי, בשבי לירדן. בזמן הקמת המדינה, היא וחבריה לא ידעו שהוקמה מדינה כי הם היו בשבי. שוחררה כל חייה עד מותה בגיל 93, היא בעצם סבלה מאלם קרב, פוסט-טראומה, PTSD. הייתה במשלחת צהל הראשונה, משלחת הרכש הראשונה של צהל לארצות הברית. הייתה מראשוני באר שבע יחד איתו, והייתה מקימי תיאטרון באר שבע. יפה, אז תמנע ככה בזמן המאוד מועד שנשאר לנו, מה המסר של חייה של אמך? שלושה דברים היו חשובים לה. אחד, שאנשים ילמדו על הקמת המדינה, מה היה כאן בהקמת המדינה. דבר שני, טוב לחיות בעד ארצנו. ודבר נוסף? והדבר השלישי זה שוויון בשירות בין נשים לגברים. כן, דיברה על זה כל חייה. טוב, נזכור אותה, תודה לך תמנה עורב, תודה אסף. לשימון דוקרקר, אורית שולץ, אני אסף פוזיילוב, לילה טוב לכולכם.